בנות, מה שלומכן היום? אני מקווה שהכל טוב ושהכל זורם ושכיף לכם. היום אני הולכת לדבר על אמפטיז, כלומר אריזות ריקות. כן, אריזות ריקות של מוצרים שהשתמשתי בהם עד הסוף. אני חושבת שמבחינת ריוויו, מבחינת סקירה של מוצר, אין כמו התנסות שסיימת מוצר עד הסוף ואפילו קנית אחד נוסף אחריו. זה אומר באמת הרבה יותר מ-first impression, מרושם ראשוני שקיבלנו מוצר, אנחנו אומרים, וואו, הריח שלו נהדר, הוא מרגיש ככה וככה. אין ספק שהתנסות שגמרת מוצר היא הרבה יותר עמוקה ויש יותר מה ללמוד מזה. אני רוצה להתחיל עם הדבר הראשון שאני כבר דיברתי עליו באחד הוידאויים שלי ואני אדבר עליו שוב. זה המוצר הזה שאני כבר רכשתי אחד חדש שעוד לא פתחתי אבל אני תכף הולכת לפתוח. הוא מה שנקרא Cleansing Balm. כולו עשוי משמנים אתרים, יש לו ריח של פריחת התפוזים עם קצת תפוז, משהו מדהים לחלוטין. הוא מנקה את הפנים, ממש ממיס את כל המייקאפ, את כל הלכלוך מהפנים, ומנקים אותו למעשה עם מטלית. זה לא שוטפים אותו ככה סתם עם הידיים, לוקחים מטלית קטנה וחמודה, רוחצים אותה, שוטפים אותה עם מים פושרים וסוחטים, ואז מנגבים ככה טוב טוב את כל הפנים, ובעצם זה מוריד את כל הלכלוך, את כל המייקאפ, כל שאריות האיפור, ומשאיר את הפנים שלנו נקיות, ובהחלט גם לחות. כלומר, זה לא מייבש את הפנים. אני חושבת שמאוד מאוד מאוד חשוב, אני אומרת את זה הרבה פעמים גם לחברותיי, וגם פה אמרתי את זה לא פעם אחת, מאוד חשוב לא להוריד את כל שכבת השומן מהפנים, לא להשאיר אותם יבשות לאחר הניקיון, כי בסופו של דבר זה מתחיל להכניס את האור שלנו לחוסר איזון מסוים. עדיף להשתמש במוצרים כמו הבלם הזה, שמנקים את הפנים, מורידים את האיפור, ויחד עם זאת לא מסירים את כל הליפידים הטבעיים של האור, אלא משאיר לנו את האור נקי, מאוזן, לח ומוכן לשלב הבא של הטיפוח. הבלם הזה, כמו שאמרתי, הוא בוטני, כלומר עשוי מצמחים, אין בו כימיקלים. יש בו 100 גרם של מוצר, כמו שאתם רואים אני כבר סיימתי את הכל. עדיין יש לו ככה את הריח המדהים שלו. הוא נקרא Amazing Face Moringa Cleansing Balm. זה מיוצר בלונדון, ואני חושבת שזה בערך כל מה שיש לספר לכם על המוצר הזה. ממליצה בחום. כמובן שאני לא מקבלת שום אחוז מהרווחים של המוצר הזה. אני פשוט אחרי הרבה ניסיונות של כל מיני סבונים לניקוי וכולי, עליתי על משהו שהוא ממש טוב, ולכן אני רוצה להעביר לכם את הידע הזה ולהמליץ לכם על זה. המוצר הבא גם הוא סבון ניקוי. הוא סבון ניקוי של סראבי, כמו שאתם רואות, סיימתי גם אותו. סראבי זה חברה שאפשר לקנות אותה, אני חושבת אפילו ב-iHerb. במידה אתם לא מכירים את iHerb, אני אשאיר לכם לינק, אבל רוב הישראלים מכירים את זה, זה אתר שקונים ממנו הרבה פעמים מוצרים ככה יותר טבעיים וכל מיני תוספי מזון. פה יש לנו כמעט חצי ליטר של סבון. יש לו 3 essential ceramides and hyaluronic acid, כלומר יש לו 3 סירמידים הכרחיים לשמור על האיזון של האור, והילורניק אסיד, חומצה הילורנית בשביל לשמור על הלחות של האור. גם הסבון הזה, כמו הקודם שלנו, כמו הבלם, הוא לא מסיר את הליפידים החיוניים לאור, הוא לא משאיר את האור מיובש, ולכן לא פוגע באיזון שלו. יש לו ריח מאוד מאוד עדין, אבל לא הכניסו בו כל מיני חומרי ביסום, כמו בהרבה סבונים אחרים. Gentle on the skin, non-drying, non-irritating. לא מגרה את האור, לא מייבש את האור, עדין על האור. מאוד מאוד מומלץ. דרך אגב, אני בשנתיים האחרונות כבר עברתי בערך 4 כאלה. זה מוצר ממש ממש טוב. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם זה המוצר הזה. רגע, יש פה שערות שלי, אוי ואבוי, קניתי אותו בסופר פארם. זה מוצר של לוריאל, זה ספרי לשורשים, למי שגודל לשורשים. פה יש לנו את זה בבלונד, יש את זה בעוד כמה גוונים, חום, שחור, אולי גם אדמוני, אני לא בטוחה. מאוד מאוד נוח, Magic Retouch, תרסיס לכיסוי מיידי של שורשי השיער, כיסוי זמני לשיער לבן, נשאר עד החפיפה הבאה. מאוד מאוד נוח, כשלא הספק לעשות צבע ויש שורשים, מנערת, מעבירה ספרי, זה ה-Light Blonde, כמו שאתם רואות, ככה ממש מכסה. כרגע אין לי אמנם שורשים, אבל לו היו לי, אז זה בהחלט היה מכסה. אני ממליצה לכל אחד שיהיה לאחד בבית. אני כבר הספקתי לקנות עוד 2 כאלה, זה פצצה.
מוצר נוסף שכבר גמרתי שלושה בקבוקים שלו, זה המוצר של בריאוז'יו. אני לא יודעת אם יצא לכם כבר להכיר את בריאוז'יו. כל יוטיוב מדברת על בריאוז'יו, כל העולם מדבר על בריאוז'יו. זה חברה שפשוט פרצה לתודעה בשנה האחרונה עם מוצרים בוטניים לשיער. יש להם מסכות, יש להם כמו המוצר הזה שהוא Reparative Leave-In Conditioner Spray. זה ספרי קונדישנר שהוא מתקן את השיער ואפשר להשאיר אותו, כלומר לא צריך לשטוף. אני אנסה להראות לכם קצת, הוא פשוט ספרי כזה, יש לו ריח נפלא, בוטני, לא הורס את השיער, ממש ממש נעים. אתם רואות, אני משפריצה ככה ועוברת אליו ואני יכולה להשאיר את זה, גם עושה ריח טוב לשיער. וגם נתקצת את השיער שלי. הוא גם עושה ריח טוב לשיער וגם מטפח אותו. מאז שאני משתמשת בו אני מרגישה שאני צריכה הרבה פחות לקצץ את הקצוות שלי, כלומר השיער באמת מאוד מאוד מטופח ומאוד בריא. מעבר לזה קניתי מסכת שיער שלהם שאני משתמשת אחרי החפיפה, ושני המוצרים האלה יש להם ריח נהדר, הם מאוד מאוד טובים לשיער. אני אקריא לכם קצת על המוצר. אוקיי, אז קודם כל המוצר הזה אין לו סולפטים, אין לו פרבנים. פרבנים זה חומרי שימור למיניהם שלא כל כך בריאים לבני אדם וגם לשיער ולאור. אין לו סיליקונים, לא פיטלטס, זה עוד איזה משהו מוזר שיש בהרבה הרבה חומרים קוסמטיים שאני שכחתי מה זה. No artificial colors, no DEA, כל מיני מרכיבים מוזרים שהרבה פעמים אפשר למצוא במוצרים קוסמטיים שברר שהם לא כל כך טובים לבני אדם, רעילים וכולי, אז אין את כל הדברים האלה. ומה הוא כן מכיל? הוא מכיל coconut, vegetable or plant derived, כלומר הוא עשוי מצמחים, קוקוס, כאילו זה השמנים. המרכיבים הראשונים שלו זה coconut oil, ארגניה, kernel oil, rosa canina fruit, אויל, כלומר יש פה איזה סדרה של שמנים שמופקים מצמחים ומפירות ומקליפות ומקוקוס ומכל מיני דברים, והם בעצם למעשה המרכיבים העיקריים של המוצר הזה. אני חייבת לציין שהוא לא משאיר את השיער שלי שומני גם כן, זה מאוד חשוב להזכיר. Osarco Milk is an ultra lightweight leave-in conditioner spray that contains a nourishing blend of rosehip, argan and coconut oils. Conditioner spray שמשאירים על השיער שמכיל, שהוא מאוד נורשינג, הוא מאוד מטפח את השיער. הוא מכיל תערובת של שמן רוזיפ, שמן ארגן ושמן קוקוס וויטמין E כדי להילחם ביובש ו-restore shine, כלומר להחזיר את הברק לשיער. Heat protect, כלומר אם את משתמשת בכל מיני מכשירים כמו פן ומגהץ לשיער אז זה מגן על השיער. And strengthen hair from root to tip, ומחזק את השיער מהשורשים ועד למטה. ואכן בנות, יש לי רק מילים טובות על המוצר הזה, אז אתם מוזמנות לנסות. אני אשאיר לכם לינק למטה מאיפה אפשר להזמין את זה. אל תשכחו, אני תמיד מזכירה את זה כשאני עוברת על מוצרים שאני קונה מחול ואין בארץ. יש אופציה להירשם לקשדו, תיכנסו לקבוצה שלי בפייסבוק, תקראו, אני כתבתי מאמר שלם על הנושא של קשדו, איך להירשם עליו, מה אנחנו מרוויחות מזה. אני כבר משתמשת בזה בסביבות 4 חודשים וכבר הרווחתי 550 שקל חזרה לחשבון הבנק שלי, זה מטורף. כל דבר, ממלונות שאתם מזמינות בבוקינג, וכרטיסי טיסה שאתם מזמינות באלעל, וצעצועים לילדים, ודברים שאתם קונות לבית, ואני לא רוצה לדבר על קוסמטיקה וטיפוח וממשיכות, מה שאתם לא קונות, שהוא דרך האינטרנט, ודרך אגב, גם בארץ, דרך הגרופון, יש כמה חברות שאנחנו קונות באינטרנט, גם דברים מהארץ, אוקיי? אתם מקבלות החזר כספי של 3-4% מהרכישה, ואם אתם עושות הרבה רכישות דרך האינטרנט, אתם מקבלות בסופו של דבר, בסוף השנה זה מצטבר למאות, אם לא מעל 1,000 שקל, אני חושבת שאני אגיע למעל 1,000 שקל, כי אני באמת קניינית גדולה, ואני באמת מאוד מאוד נהנית מקשדו, אני ממש ממליצה, כנסו לקבוצה שלי בפייסבוק, אלינור ביוטי, תקראו קצת את הכתבה על קשדו, וההרשמה היא בחינם, וזה פשוט באמת טיפ בשבילכם גם לקבל מוצרים בזול יותר, כי אין מה לעשות, הרבה פעמים הרכישות שלנו מחול יוצאות זולות יותר, המוצרים הרבה פעמים בעשרות אחוזי הנחה ומלכתחילה הם זולים יותר יחסית לארץ. אז אני ממש ממש ממליצה לכם לעשות את הרכישות האלה ולהשתמש בקשדו. מוצר אחרון שנמצא אצלי בגזרת, אופס,
זה המוצר הזה, זה ביבי קרים של חברת דוקטור אור. ביבי קרים הוא למעשה קרם לחוט שיש לו גם איזשהו גוון מסוים. הוא סוג של קרם לחוט מייקאפ ומסנן קרינה ביחד. הוא נותן הגנה SPF 30 במרקם קליל ונטול שומן לכל סוגי האור. אני לא הייתי אומרת לגמרי שזה מייקאפ, הייתי אומרת שיש לו גוון מאוד מאוד קל שאולי יכול לתת איזשהו אחידות מינימלית מינימלית, זה לא כמו מייקאפ, אבל הוא בהחלט מוצר נהדר למי שלא אוהבת מייקאפ, אבל כן רוצה איזשהו לחוט שמערבבת קצת tinted moisturizer כמו שאומרים, וגם קצת הגנה לשמש. אני חיסלתי כמה כאלה, עכשיו עברתי כבר לפרודוקטים אחרים, גם בכלל אני הרי חוקרת יותר, מרגע שאני יש לי את הצ'אנל הזה ביוטיוב, אני חוקרת דברים, אני מתנסה בכל מיני דברים, אבל בתקופה שהייתי ככה יותר מצומצמת ברכישות שלי, אני בהחלט השתמשתי בכמה שפורפורות כאלה, ואני מאוד מאוד ממליצה למי שלא חובבת מייקאפ, ובכל זאת רוצה לצאת מהבית בבוקר עם לחוט. הוא יכול להיות בבוקר ובערב על אור נקי, או כבסיס אידיאלי לאיפור, למייקאפ וכולי. בנות, אני מקווה שמצאתם את תוכן אינפורמטיבי ושהיה לכם כיף לצפות בו ושעובר לכם יום מדהים, ואם לא, אז אני מאחלת לכם שיעבור עליכם יום מדהים בעזרת השם, שולחת לכם איחולים של אהבה ומשקות, וביי ביי, להתראות.